ההתראה, הקלקילי הקולה, הכל זה קלות מתוך דבר ביטחון. אנחנו מדברים על קרקע פלסטינית פרטית, בתוך אותה קלקילי, לעשות אותם בדירות. בתוך גדר ביטחון, שאף יהודי לדעתי לא דרך שם כבר שנים. אז לכן אנחנו בבית. ושאין סיכוי לבנייה ישראלית. אין שום סיכוי לבנייה ישראלית. אז למה רוצים שלנו מקדמת?